תשמע, אני יכול להבטיח לך שהכל היה כשר. אולי בעצם לא, אבל כשאני מקבל כיתה של תלמידים ואומרים לי, תעביר אותם מנקודה A לנקודה B, אני לא יכול להרשות לעצמי שתלמיד יישאר מאחור. גם אם זה אומר במקרים מסוימים, לא לתת לתלמיד לחזור הביתה עד שהוא מבין את הכל. אז נכון, היו מקרים שתלמיד קיבל מכת חום בתרגיל במתמטיקה, בגלל שלא נתתי לו לצאת החוצה לשטוף פנים. So what? אף אחד לא מת מזה. אתה חושב זה קל? להתמודד עם נמושה כזה, צפונבון, הרגע חזר מהודו, עדיין בשנתי בנתי שלו, מסתכל על תרגיל במתמטיקה ואומר, אני אפתור את זה באלימינציה. אין לי כוח לזה עכשיו, החום הזה הורג אותי. זה מביא לך את הסעיף. אתה רוצה לקחת לו את העיפרון ולחדד אותו איתו. אתיקה שמתיקה. אף אחד לא שז הביתה עד שהוא לא מבין את החומר. יש לי 25 תלמידים להעמיד על הרגליים. מה שמעניין אותי זה הציונים שלהם. גב, מה העניינים חמוד? נו, וכמה קיבלת? 770. 770, יופי. יופי יוגב, איפה עוד 30 נקודות? איפה עוד 30 נקודות? למה? יוגב, אתה מזניח... אתה מזניח קומבינטוריקה, איפה אתה נמצא עכשיו? איפה אתה נמצא עכשיו? אני בא אליך.